שלום לכם, אנחנו כאן, ערוץ 20, משאל עם בפתח תקווה, בשוק בפתח תקווה, בלי סוקרים, בלי מתווכים, שואלים את העם ישירות מה הם חושבים, את התשובות כאן, עכשיו במקום, אתם תראו הכל, לא נסתיר מכם כלום ולא דרך מתווכים. שימו לב, השאלה היום היא פשוטה, יש כבר הקלה בסגר, כבר רואים שכיתות א' עד ד', הולכים בתי הספר, יש גנים, יש בתי כנסת, 10 אנשים, אבל עדיין לא פתחו את חנות הרחוב, ולא את השוק, עדיין יש מקומות שאנחנו עדיין סגורים, עושים את זה בשלבים, בהדרגה. בוא נראה מה העם חושב, האם הוא שמח שזה הולך בשלבים, הוא רואה שמשרד הבריאות שומר על בריאותנו, אולי הם כועסים, אולי אומרים למה הם פותחים את בתי הספר, למה לא פותחים את חנויות הרחוב, את העסקים הקטנים, גם הם רוצים לצאת עכשיו, להתחיל כבר לעבוד. בוא נראה מה העם חושב, התחלנו כבר, נתחיל עכשיו, שימו לב משאל עם, אנחנו מתחילים! אנחנו כבר עכשיו נמצאים פה עם לילי משוק פתח תקווה, מה שלומך לילי? בסדר, הכל טוב. זאת ביתך המקסימה? זה הבת שלי, כן. איזה בת, איזה צדיקה. אנחנו באים לשוק, ואנחנו רואים שהשוק סגור. לא טוב. השוק סגור. אבל תשמעי רגע, תקשיבי רגע. פתחו כבר את בתי הספר א' עד ד', פותחים את הסגר לאט לאט, אבל חנות הרחוב החליטו שעדיין לא לפתוח וגם לא... כן, אבל זה מקום פתוח, אפשר לפתוח את השוק. עסקים קטנים לפתוח, מספרות לפתוח. כן, אבל זה מקום, זה, אתה יודע, זה לא מקום של סופר, זה מקום פתוח, אפשר לפתוח. אז צריך לפתוח? כן. אז לא טוב שזה יום לסגור. אבל למה חלק פתוח? למה? אם זה שסגרו את הכל וזהו. את אומרת שאם... למה יש חלק פתוח? אם פותחים, שיפתחו כולם. נכון, אבל למה פה ובפינה פתוח? אז בוא נסכם את זה, את אומרת... אי אפשר לעשות אפליה פה. הבנתי, את אומרת שאת חושבת שהממשלה טעתה שהיא לא פתחה יחד עם הכיתות האלה. נכון, עם כולם. למה שלא יפתחו את כולם? למה? זה דבר אוכל, אנשים אוכלים. אנשים קונים ירקות, למה לא לפתוח להם? למה לעשות אבל? שיש פה להתקלויות, שיש פה רגע שאתה... כן, אבל זה לא יהיה התקלויות, אפשר להביא גם שוטרים שיהיה סדר. את אומרת, זה טעות. והם יהיו עם מסכה, אני לא מאמינה שאנשים יבואו בלי מסכה. את לא פחדת שיהיה לנו סגר שלישי? לא, לא יהיה, אנשים ישמרו, אתה מאמין, זה יש פה רוחב. למה לא לפתוח? לפתוח? אז הם עשו טעות, הממשלה עשתה טעות שלא פתחה. אז שיפתחו את הכל, למה? אז אם לא, שיסגרו את הכל, לא צריך. אין אמצע. אם הם מפחדים שיסגרו את הכל. אבל הדברים באים... אבל למה הם פתחו חצי? לילי, לילי. הברון הירץ'. רגע, לילי. כן. הדברים באים בהדרגה, שלב אחר שלב אחר שלב. את מבינה? לא פותחים ישר הכל, עושים בשלבים. כן, אבל הם רוצים ואיזי, איזי, הבנתי. אבל למה חלק פתוחים? זה הכוונה, אני רוצה לדעת למה. הם החליטו בצורה כזאת שמתחילים עם א' ד'. אבל למה פה בפינה הוא פתוח? כי זה מזון. ומה הם מאחורם? זה לא מזון? אז למה הם פתחו? הם לא צריכים להתפרנס, אתה חושב? הם לא צריכים אוכל לילדים? כולם צריכים להתפרנס, כולם, כולם. הם צריכים גם, תרחם עליהם. אני מרחם עליהם. אני רואה אותם בבוקר, יש להם דמעות, וזה כואב לי. בוא נראה, בוא רגע, שנייה, בוא רגע, אתה עם האופניים, בוא, נו, אתה דיברת הרבה. לילי, קודם כל הכבוד, אתה אומרת לי לפתוח. תשמע, תקשיב, איך קוראים לך? עמנואל. פה תעמוד פה, תתקרב אליי, מה עם האופניים? לא יקחו לך את האופניים. כן. אני עושה פה, אני אספר לך מה אני עושה פה, זה סוד גדול. תקשיב רגע, יקירי, איך קוראים לך? עמנואל, מה? עמנואל. תקשיב, עמנואל, פתחו כבר את א' עד ד', פתחו בתי כנסת, לא פותחים את עסקים קטנים ולא חנויות רחוב. עשו בצדק או לא עשו בצדק? לא. לפתוח? לפתוח הכל. למה? להציב כוח משטרתי או פיקוח. כן. לחייב, אם זה שווקים, לחייב חלק מהדיירים. כן. להתחלק. כן, לא צריך לירוק, לאט לאט, כן. להתחלק איתם. כן. באותו רגע שזה, פותחים את כל המקומות. אז מה שכמו שלילי אומרת, אתה כמו עם טעים לילי. לא, הייתי כמובן, אני אמרתי לה. כי אנחנו רגילים לשוק. אתם ביחד, אתם בא... אנחנו רגילים, אנחנו רוצים לראות את השוק. אבל את התעק ממנו, התעק ממנו. השוק והקניונים וכל הדברים כאלה צריכים להיות פתוחים. אז כל המתקנים. שניים אומרים לפתוח. תגיד לי. לפתוח חנות. בכדורגל, כאשר יש משחקים חזקים, מכניסים שוטרים שישמרו, נכון? נכון. אותו דבר פה. שאומרים שכולם יעטו מסכות, שכולם... ולפתוח הכל! ולפתוח הכל! אבל זה לא, ומסוכן, זה... תהיה תחלואה, פעם יהיה סגר שלישי! לא יהיה תחלואה אם אתה שומר! אם יש שוטרים שעושים דוחות, 5,000... למה אז היה פה? בודקים חול, זה בסדר? בודקים פה מסכות? תבין. אני ראיתי, הוא לא נותן לך להיכנס בלי מסכה, אני ראיתי את זה. באותו רגע שאפילו... למה שלא יפתחו? כוח משטרתי וכוח של פיקוח יעשו דוחות, אנשים יהיו מחונכים. עמנואל, שנייה, עמנואל, שנייה. איך קוראים לך? שלומך, אני רואה אותך בהידברות. איך קוראים לך? כן, גם בהידברות. איך קוראים לך? שושנה. שושנה? כן, מה אתה עושה פה? שושנה, אני אגיד לך מה אני עושה פה. אני רוצה לשאול אותך שאלה, שושנה. האם צריך לפתוח את חנויות הרחוב יחד עם תקיטות א' ד'? לפתוח את החנויות, את העסקים הקטנים. אבל אומרים לאט לאט, עד שבוע הבא פותחים. אז לא לפתוח, בהדרגה, את אומרת. לא לפתוח?
לפתוח, אבל הם יודעים יותר טוב מה ש... מה, לפתוח? מה הסגרו? את אומרת שעשו בשכל שלא פתחו? הסגרו, אחד שצריכים לפתוח, שיפתחו. עכשיו אמרו לסגור, לא לפתוח עוד, אמרו לאט לאט, לפתוח בהדרגה. לאט לאט. את מסכימה לזה? אז הם יודעים יותר טוב מאיתנו. לא, את יודעת יותר טוב מהם. מה אני יודעת? שושנה, תגידי מה דעתך. שושנה סומכת על הממשלה, יש פה אקשן. מה את... למה המספרה פתוחה? זה אחד על אחד. ראיתי, המספרות, ויש מלא אנשים, אני נכנסתי, הייתי במספרה. אבל לא, זה עברו על החוק, זה אחד על אחד. הוא בודד גם חום, גם אתה ממלא הצהרה, יש שפצים שאתה ממלא גם. אבל זה שם זה אחד על אחד. המספרה זה מסודר, בסדר. פה זה בלגן. כן, בגלל שזה גדול, הם מפחדים שיהיה התקהלות. בדיוק, תראה. בסדר, אבל תפתחו קצת. לילי, אל תכנסי, אני לא ביבי. כן, אני יודעת. אני רק שואל שאלות. מה שיהיה, יהיה. אני רק שואל אותך מה את חושבת. הם רוצים לשמור על הבריאות שלנו, זה בסדר. זה מתנה טובה, לא נגדך. אני אתן שמשמורים על הבריאות שלנו. בדיוק. שככה נהיה בריאים, ונבוא לפה, ונראה אותך, ואתה תראה אותי. בדיוק. ונחייך אחד לשני. בדיוק. ונהיה בריאים, ונשמור על הילדים שלנו. לילי גדלת. ונגדל אותם בנחת. אז מה את אומרת, תעשו בסדר שאמרו לסגור או לפתוח? כן, אבל צריך לפתוח, זה כבר הרבה זמן, תבין אותם. אבל יש פה פרופסורים, רופאים, שיודעים מה הם עושים. כן, אבל אני רואה את זה, כואב לי הלב, תבין. כאב לי, אני רואה את השוק, אני רגילה. כן, מסכנים, אין להם כסף, תרחם עליהם. אז אני לא קשור לזה, טוב, אז לפתוח. כן, לא, אני אומרת. לילי אימנו לפתוח. שיביאו מישהו שיבדוק, יבדוק מסכות. אז לילי אימנו לפתוח, ושנה אמרה לי לא לפתוח. אתה הולכת, הממשלה יודעת מה היא עושה. שיפתחו, אם אמרה לסגור, אז לסגור. בהדרגה, כאילו, באיזי איזה. אז כאן הדרגה? כאילו לא עכשיו, לאט לאט, קודם הספרות שירו. רגע, לילי, את אמרת משהו אחר. את אמרת לפתוח, ואת אומרת לא, לפתוח בהדרגה. אז בהדרגה אמרו... לפתוח קצת, כאילו. מה זה קצת? אתה יודע, קצת, לא הרבה חנויות הכוונה. אז מה זה קצת? או פותחים את זה, או פותחים. אבל למה פתחו פה חצי? זה לא פייר, כאילו. את אומרת, רגע, אבל לא הבנתי. למה פה פתחו, פה, ופה? אני שאלתי אותך, עם עסקים קטנים, עסקים קטנים ותחנות רחוב. אז הבנת עכשיו. אז לא לפתוח, הם צודקים, יודעים מה הם עושים. כן, מפחדים, שיהיה בטח בלגן. אז מה השורה התחתונה, לילי, אני צריך לצאת הבא, אשתי מחכה לי. אני יודעת מה זה שוק. ודאי שיבואו מלא, ויהיה תחלואה, נו, אז יעשו בסדר או לא? ואז אפשרו לדבק. אז את מסכימה לממשלה או לא מסכימה לממשלה? רגע, אחד יתקרב לשני, אז הם מפחדים לא לדבק. אז זה הסברת יפה. אז מסכימה ממשלה או לא מסכימה? מה את אומרת? לממשלה, הם עושים את זה. את מסכימה עם ביבי או לא מסכימה עם ביבי? בסדר, ביבי בסדר, הוא דואג, לא אמרתי שהוא רע, הוא אוקיי. בסדר, הוא ראש הממשלה טוב, באמת. נכון. הוא טוב, הוא טוב, הוא מבין אומרת, את המצב. מה, מי אני, לא מבין בכלום. כן, אז... אבל הוא אמר באיזי איזי, יפתחו. אז בסדר, את בעד איזי איזי, לפתוח בהדרגה. בהדרגה, כן. אוקיי, אז את כמו שושנה. כן. אז אם אני חושב, בהדרגה. את כמו שושנה, אוקיי. בסדר גמור. אוקיי, בסדר, חייבים כן. להחזיר את השיעור דולר לחזרה לאופן. לילי, בין. יש פרסמות, אז בואו נחזור לפרסמות ונחזור אחר כך לדבר עוד בסדר. פעם. פרסמות, ואחרי זה אולי לילי ועוד הרבה אנשים בשוק, בפתח תקווה עם תשובות סופיות משוקללות. האם עשו בשכל לב שפתחו ולא פתחו את החנויות, או היו צריכים לפתוח גם את החנויות וגם את כיתות א' ד', כן, פתחו את התשובות, הכיתות, נקבל... אבל יש להם את ההצהרה, זה בסדר הכיתות. הבנתי. זה קצת ילדים, הבת שלי בכיתה, ויש להם קצת ילדים. היא ככה תמשיך עד הבוקר, היא לא יוצאה לפרסמות, היא לא תפסיק בסדר. לדבר, חייבים ללכת הלאה. פרסמות ונמשיך. אנחנו כאן בשוק פתח תקווה, משאל עם, רוצים לדעת את העם. רק את העם אנחנו שואלים. לא את המתווכים ואת הפרשנים, את העם. אנחנו רוצים לדעת אם הם שמחים שאכן הממשלה עושה בשכל שהולכת בהדרגה ופותחת שלב שלב, כיתות א' עד ד' כן, בתי כנסת כן, אבל חנויות רחוב ועסקים קטנים עדיין לא. לא פותחים. זה נכון. העם מסכים עם הממשלה, אומר שהשלבים האלה נכונים, עושים בשכל, או הם כועסים, לא, למה? נתתם מכיתות א' עד להתחיל לעבוד, להתחיל ללכת ללמוד, תפתחו גם לנו, אנחנו רוצים להתחיל לפתוח את כל החנויות רחוב. אנחנו כועסים, בואו נשמע מה הם אומרים. בינתיים שאלנו כמה, עכשיו נשאל עוד, בסוף יהיה שקלול, נתן לכם את התוצאה הסופית, מה העם חושב, לפחות בפתח תקווה. מה קורה כאן בפתח תקווה, לפחות את זה נתן לכם. בינתיים נשאל עוד אנשים, נראה מה קורה. היי דברקו, היי דברה. מה קורה, מה העניינים חברים? אתה שמח שפתחו ככה את א' וד'? לאט לאט נתגבר על הכל ונעבור את הכל בעזרת השם. מה קוראים לך? רונן. רונן, תגיד לי רונן. רק ביבי! מה? רק ביבי. אז הוא עושה נכון? הכי נכון שיש, לאט לאט ובזהירות. לא היה צריך לפתוח כבר את הכל? לאט לאט הוא יפתח את כולם, אז עוד שבוע. בהדרגה. עוד שבוע, נכון? עוד שבוע. אתה לא טוב לך, אתה יכול לחזור לעזה, אחי. אתה בינתיים עובד אצלי, לא אני עובד אצלך, אחי. הלאה. מה אתה אומר? שפתחו את א' ד' פתחו. איך קוראים לך?
רפאל. רפאל, תקשיב, א' ד' פתחו, בית עשר פתחו, חנויות רחוב עדיין לא פתחו, למה? מה, אתה מסכים לזה? לא, לא, לא. אתה צריך לפתוח גם את זה? ודאי ובוודאי, צריך לפתוח את הכל. אבל אומרים שבהדרגה, הנה היא אומרת הדרגה, בשלבים, למה אתה לא חושב זה יותר בריא? רגע, יש המון אנשים מקופחים, אנשים מיליון מובטלים. זו הייתה תחלואה קשה, פעם נעשה לו סגר שלישי, נחזור. בעלה של עדן. כן, היא אשתי יותר נכון. אשתך. אתה מכיר אותה? בוודאי. אתה אוהב אותה? תרבו הרבה ילדים. בנו כל שנה יש לנו ילד חדש. יכול להיות שעכשיו מדבר איתך ויש כבר עוד ילד. אני מצולם, תגיד. מה? אני ערוץ 10, היום זה יופיע? כן, תגיד לי, אז מה אתה אומר? אתה מסכים לזה שפתחו? לפתוח את ה... אז תראו שלא פתחו את העסקים הקטנים. הממשלה מתעתה פה באנשים. אז אתה אומר שעצוב שפתחו, אה? ודאי. מה אתה אומר? צריך לפתוח עם תחנות הקטנות גם? תחזור על זה? אתה אחרי ממך. איציק. איציק, פתחו א' ד', פתחו בית הכנסת, לא פתחו חנויות קטנות, לא פתחו חנויות רחוב, לא פתחו עסקים קטנים. צדקו או לא צדקו? לא צדקו. תסביר. לא צדקו מכיוון שסיבה ראשונה עסקים צריכים ללכת לפרוח ולהיפתח על מנת לפרנס משפחות, ילדים. יש תחלואה, אנשים יהיו חולים. זה בגלל הקורונה. נכון. ברגע שתיגמר הקורונה הכל יחזור לקדמותו. השגרה תחזור לקדמותה. אבל לא חזר. זה כרגע. זה כרגע. השלבים, אתה בעד השלבים או לא בעד? לכן יש סגר ועוד פעם סגר, ועוד פעם סגר, וזה לא נגמר. אנחנו רוצים שזה ייגמר. האזרחים רוצים לטוב. הם מכוונים לטוב. אז עשו טעות שלא פתחו. מצד אחד עשו טעות ולא. אני צריך תשובה סופית דעתך. עשו טעות או לא עשו טעות? אז אתם רוצים שיפתחו או לא יפתחו? לא הבנתי. אני מצידי שיפתחו. אז שיפתחו. אז לא טוב שלא פתחו. לא טוב שלא. ואתה אומר שיפתחו. שיפתחו. אוקיי, גמרנו. יש פה המון חילוקי דעות. יפה, אני יודע. 100%. מה שלומך, יקירי? עשו טעות שלא פתחו את החנויות היום גם? כן. למה עשו טעות? כי זה יותר בטוח מהסופרים. בסופרים אחד על השני. פה אתה רואה, מי יש על ידי? איך קוראים לך? אלי בדש. אלי בדש, אני מכיר אותך. אלי, תגיד לי, אלי, הם פתחו את א' ד', פתחו בית הכנסת, והם עושים את זה בשלבים, מה רע? אני אגיד לך, אפשר לעשות את הרי, הם אומרים שההדבקות מהצעירים זה כלום. כן. שיקחו, יעשו בדיקות למורים שנכנסים פנימה, רבע שעה לפני כן, ילמדו, ההורים לא יכולים להישאר בבית. אבל אתה אומר שצריך לפתוח את החנויות הקטנות, את העסקים הקטנים לפתוח מיד? את הכל, את הכל לפתוח, וחוץ מהדברים הקטנים. אחרי שהתחלואה תעלה, יהיה סגר שלישי. אותו דבר זה יהיה אותו דבר. אז לפתוח, היה צריך לפתוח. לפתוח, וכן, בזהירות. מה זה בזהירות? זה בזהירות, השלבים זה זהירות. תראה, הם יודעים יותר ממני. אז אתה טוען שהממשלה יודעת מה היא עושה? אבל תסתכל כאן, אתה רואה צפופים? כנס לסופר, כנס לסופר, תצלם אותם. אז הממשלה טועה או לא טועה? אני לא יודע אם היא טועה, יש את הידע הרבה יותר גדול ממני. אתה הולך איתה, סומך עליה, אומר שאתה צריך לפתוח. סומך עליה בדיעבד. עכשיו אמרת שצריך לפתוח, הממשלה אמרה לא לפתוח. זה מה שאני חושב. אתה לא הולך לממשלה. לא, אני, זה מה שאני חושב. הם, יש להם מקורות ידע. משהו, משהו, אתה צריך להצביע עכשיו בקלפי. לפתוח או לסגור? לסגור, לסגור, שיהיה הרבה כסף. לפתוח, לפתוח. איך קוראים לך? לפתוח, שמעון קדוש. שמעון קדוש, לפתוח את החנויות? לפתוח. למה לפתוח? שהאזרחים לא ישלמו ביוקר. עכשיו אחד, שתיים פותחים, אז הם יקרים. כשהשוק פתוח כולו, אז מי יש התחרות? הממשלה אומרת לפתוח בהדרגה, בשלבים. העיקר שיפתחו, אבל יפתחו כמה שיותר מהר. יפתחו כמה שיותר מהר? כן. אז יפתחו היום כבר. אפשר, אם אפשר, כן. לא, אמרו שלא אפשר, אמרו לאט לאט, אמרו לאט לאט. בסדר. מה אתה אומר? מה אתה אומר? אתה מה אומר? אני חושב שיפתחו כמה שיותר מהר. אז היום כבר לפתוח? אם אפשר, כן. אבל הם אומרים בשלבים, אתה לא רוצה שיהיה בשלבים, זה מסוכן לפתוח מהר. שיפתחו בשלבים, מעקר שיפתחו. בשלבים, בהדרגה, שלב, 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 שלב. אתה לפני דקה אמרת לפתוח את כולם, עכשיו אתה אומר לי שלבים? בסדר, יכול להיות ש... אתם משנים את הכרטיס כל פעם, אני לא יודע מה לעקוב אחריכם. יכול להיות שטעיתי בחשיבה שלי. אתה מחריף עכשיו לשלבים ואתה מסכים עם הממשלה. זה על מנת... שינית את דעתך.
על מנת כמה שפחות יהיה סגרים. הוא מחזיר חזרה לממשלה, אתה מחזיר לממשלה גם כן? שלא לפתוח מיד? אני אמרתי, אם אפשר לפתוח מיד. אי אפשר עכשיו, הם אומרים שאי אפשר, הם אומרים שאי אפשר. אז שיפתחו בשלבים. אה, בשלבים. בסוף אני משכנע את כולם להחזיר אותם לשלבים. אתה מבין? אתה גם משנה את הדעה שלך? כן. בשלבים, משנה את הדעה? בשלבים כמו שאתה אמרת. גם הוא חזר, ראית מה זה? כולם החזירו את הכרטיס, לקחו כרטיס חדש, החזירו את השלבים, לא להאמין, התחילו לפתוח מיד, ועכשיו החזירו את השלבים. מה שלומך? בואי רגע, איך קוראים לך? בסדר. מה שלומך? בסדר. שמך? יפה. יפה. פתחו את כיתות א' עד ד', פתחו בתי כנסת, יפה, את החנויות הקטנות הרחוב, את העסקים הקטנים לא פתחו. אסור ב... לא... לא בסדר. למה? לפתוח? כן. למה? ככה. כי פותחים את הכל, את הסופרים, הכל פתוח. למה? מה נשאר? רק אסור? רוצים בשלבים. בסוף הזה בשלבים. כן. בשלבים, גם יש קורונה, הם רוצים לשלוח סגר שלישי. תשמחי, הם אומרים לעשות בשלבים. אני חושבת שצריכים לפתוח את השוק. אז את נגד, כאילו, את אומרת לפתוח עכשיו הכל. עד איתך, אבל סופי. למה אני אבוא עוד דקה, תגידי לא, לפתוח בשלבים. אמרתי סופי לפתוח. יפה, היא... לפתוח עכשיו. לפתוח עכשיו? בהדרגה. אוקיי, בהדרגה. עכשיו הוא שינה להדרגה. אני יכול לעקוב אחריהם. פעם הדרגה, פעם בשלבים. פעם בשלבים, פעם הדרגה. אוקיי, הדרגה ושלבים זה אותו דבר. מה שמך? משה. משה, פתחו כיתות א' עד ד', פתחו את בתי הכנסת, את החנויות רחוב, לא פתחו. עשו בצדק או לא בצדק? לא בצדק. לא, צריך לפתוח? הכל צריך לפתוח. אבל יהיה פה תחלואה, זה עושים בשלבים. לא, תסתכל סופרים, מלא. דוגמה, 10-10 נכנס, גם פה, גם פה, ככה, שיפתחו, מספיק, כן? מסכנים. מיד, לפתוח מיד. לא, חי, ליד, ליד, שיפתח. כן? לא, הם רוצים בשלבים, בהדרגה, שלא יהיה מסוכן, אתה יודע, יש פה תחלואה, שלא יהיה סגר שלישי. לא, לא, שלישי לא יהיה. לא יהיה? לא יהיה. אמרו לי גם את זה על השני והיה. לא, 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 לא יהיה, זהו. אז אתה אומר לפתוח. לפתוח. הוא אומר לפתוח, עוד 5 דקות הוא ישנה. קוראים לך? יחזקאל. יחזקאל, לפתוח את העסקים הקטנים או להשאיר אותם סגורים? בטח לפתוח, שיהיה לאנשים פרנסה, אנשים... תשמע, רגע, פתחו כבר את האלף דלת, פתחו בתי כנסת, רוצים בשלבים שהתחלואה לא תקפוץ. יהיה בסדר. אתה אומר לפתוח למרות הכל? יפתחו ויכנסו אחד אחד לחנויות הקטנות. אבל אתה אומר שהממשלה טעתה. לא, מה פתאום, הממשלה לא טעתה. אז אתה מסכים לממשלה שעברה לפתוח בשלבים? בסדר, בשלבים, אבל גם עכשיו אפשר לפתוח, ואחד אחד... הם החליטו עכשיו לא לפתוח. אז צריך לשמוע למה שאמרו, ושיפתחו יעשו אחד אחד. אתה סומך על הממשלה? סומך על ביבי בעיניים עצומות. אז טוב שלא פתחו, פתחו בשלב שלב, זה טוב עכשיו. כן, וצריך לשים לב לאט לאט לשמוע מה שהממשלה אומרת. חבר'ה, יש פה בלגן גדול, אנשים רבים, חצויים, לא יודעים לפתוח, לסגור, לפתוח, לסגור. הממשלה צודקת, הממשלה לא צודקת, הרבה הולכים לשלב. אופה, אופה, אדוני, בוא. ממשלה צודקת, ממשלה צודקת, זה מה שחשוב, אוקיי. שם שמך, שם, שם, שם. אם בוטחים... איך קוראים לך? נאסר. נאסר. אם בוטחים, מתים מהמחלה, אם סוגרים, מתים מהרעב. אז מה עושים? לא יודע. בשלבים או לא בשלבים? בשלבים, הכי טוב. הממשלה צדקה שפותחת בשלבים. חייבים. כולם מסכימים לשלבים. הייתי בטוח שלא לפתוח ביד. לא, הם משנים. כן. תוכל אותה, יהיה סגר שלישית, קשה. הוא אומר שצריך לשגור בשלבים, אוקיי. פתחו גם את בתי הכנסת, לא פתחו את החנויות רחוב. עשו בצדק, בצדק, בטוב או ברע? שמך. משה. משה? משה, מה אתה אומר? צריך לפתוח גם את החנויות רחוב? אומרים שבית הכנסת זה ציבור קבוע. בית הרחוב, הציבור משתנה. טוב שלא פתחו את הרחוב עדיין? לכאורה, אז כן, עד שחכו קצת, עוד שבוע. בשלבים, בשלבים, לא ביחד, כאילו לשמור על התחלואה. כך אני חושב, כן. יפה, אתה חושב טוב, יש לך מחשבה יפה. לא יודע, תודה. יפה מאוד. הנה, הוא הרגוע, שלב, הוא לא התלהם. כל הכבוד. מה, עוד, הלו. אדוני, סליחה, שאלה קטנה. פתחו את א' עד ד', פתחו בית הכנסת, לא פתחו את חנויות הרחוב, לא פתחו עסקים קטנים, עשו בצדק או לא? מה שהממשלה אומרת, ככה צריך לעשות. כן. איך קוראים לך? מנחם. אז אתה אומר שאתה ביחד עם הממשלה שהשלבים מוצאים חן בעיניך. כן, לאור מה שהיה בעבר. שלא יהיה סגר שלישי. כן, בדיוק, שלא יהיה סגר. אתה בעד השלבים שלא יהיה בלגן. נכון, נכון. אנשים לא רוצים קצת להתחיל לזוז, לעבור, אתה יודע, פרנוסה, פרנוסה. סומכים על אלה שנמצאים למעלה. כן? כן. איזה יופי. למה לא רק לקטר, לקטר?
צריך לדעת לקבל מה, ש... מה שאומרים לנו. איזה דברים, זה אנשים מאוד כועסים, רוצים להגיד, שמע... זה עם ישראל, זה עם שיודע לקטר. אתה מבסוט מהאנשים שמנהלים שם למען תעניינים. כן, פחות או יותר. עשית לעולם, אנחנו עובדים יפה. אני חושב שכן. כל הכבוד, אני מצדיע לך, כל הכבוד, אתה אומר דברים חיובים. עודד מנשה, אני גם מצדיע לך. אני מצדיע לך, מה שמך מלא? מנחם. מנחם מה? איך? גרניצה. גרניצה, מה זה אומר? זה אבן. גבול. גבול. שנשים גבולות לכל דבר, בטח, שיהיה גבול, הנה, זה גם. גבולות, לא ישר לפתוח הכל, שיהיה גבול. יפה. אני רומא, כן. רומא, פתחו את א' עד ד' הכיתות, פתחו בית הכנסת, לא פתחו את העסקים הקטנים ואת חנויות הרחוב, עשו בצדק או לא? בטח שלא בצדק. למה, רומא? כי גם ככה נפגשים. העסקים צריכים להמשיך... נפתחו הכל, תהיה תחלואה, יהיה סגר שלישי. אז כנראה שלא יהיה שוויון, אבל אני מעדיף לתת לאנשים לחיות. זה חלק מהחיים. אתה לא מפחד שאנשים יהיה תחלואה פעם לקפוץ לסדר שלישי, כל יחזור חזרה לאיפה שהיינו בהתחלה? בכל מקרה זה יחזור, ולא מעט פעמים. אז אנחנו צריכים להמשיך לחיות. זאת אומרת, לפתוח כרגיל, לא כלום, כולם, חנויות, הכל. לפתוח ולשמור, לשמור על עצמנו. הממשלה טעתה שלא פתחה את החנויות. הממשלה טעתה שלא פתחה את החנויות. הממשלה שהחליטה לפתוח בשלבים, טעתה לדעתך. אתה צריכה לפתוח לא בשלבים. יכול להיות שבשלבים. יכול להיות. מה קורה פה? רגע, אבל יותר מהר. לא ליד. אבל אתה הולך, אתה מסכים לממשלה? אתה מסכים לדרך שלה? אני מסכים שצריך היום לפתוח עסקים קטנים. זה מה שאני בטוח. הם אומרים שלא לפתוח עדיין. זה לא בצדק. אתה לא מסכים, בסדר, זה מה שהבנתי. אז זה מה שהבנתי מלכתחילה, לרגע אחרי שטעתי, אבל אתה לא לפתוח, הם צריכים לפתוח, הם לא עשו בסדר. הם טעו, הממשלה טעתה. בסדר, אוקיי. אני עדיין, אם תספורת... תספורת יפה, מי יספר אותך? יש סבא. תת-קרקעי? בטח שתת-קרקעי. הלכת לבית שלו? כן, לפני ש... למרות שזה אסור? הוא הסתכן בסטטיסטיקה. אני לא כמו שרה נתניהו. אולי סיפר אותך יפה, אבל היה שווה את הסיכון. יש ספה. אז אתה לא חיכית, לא חיכית שיפתחו. בכל מקרה ממשיכים לעבוד. פשוט לא עושים את זה. מה אתה עובד? אני עובד בתיירות, אני מדריך סיורים. אין תיירות עכשיו? עכשיו אני נהג מונית 5.5 חודשים. וואו, ואיך זה עובד? יש קליינטים? 3 ימים האחרונים עבודה התחילה. עד אז לא עבדת? לפני קורונה בטח שלא עבדתי. ולא נכנס כסף? חסון, אתה חזק, אתה לא מפחד. אני משחק בשחמט. אני טוב בשחמט, אתה יודע? להתראות, יקירי, אני אוהב אותך מאוד. אתה נפלא, אתה נפלא. רומא, אתה נפלא. יאללה. חבר'ה, אנחנו נחזור עכשיו לעשות שקלול. זה המון המון אנשים שאמרו ככה ואחרת ושינו והחליפו והחליפו. אנחנו נארגן את הכל ונראה לכם בסוף עוד כמה שניות את התוצאה הסופית. האם פה בפתח תקווה בעד פתיחת חנויות הרחוב והעסקים הקטנים או שמא טעו הממשלה או עשו נכון ופתחו בשלבים? כן, לא, לא, כן, התבלבלנו לגמרי. חכו לסוף, יש שקלול אחרי המעברון. נתן לכם תוצאה סופית, סופית ונכונה, אם עשו טוב או לא עשו טוב, ומה החליטו כאן בפתח תקווה. עוד כמה שניות חוזרים עם התוצאות המשוקללות, אל תלכו לשום מקום. חזרתם, אנחנו כאן עם התוצאות הסופיות והמשוקללות, כאן בפתח תקווה בשוק. רבותיי, היה פה טירוף. שאלנו שאלה פשוטה, האם עשו נכון הממשלה שאמרו לפתוח בשלבים? אמנם א', כיתות א' עד ד', כן, בתי כסף כן, אבל העסקים הקטנים והחנויות רחוב אמרו עדיין לא לפתוח. חלקם אמרו צריך לפתוח מיד, חלקם אמרו חברי בתאי לא, בשלבים זה טוב, זה שומר על התחלואה. הממשלה צדקה, הממשלה לא צדקה, חלק הלכו עם הממשלה, חלק לא הסכים עם הממשלה. היו פה הרבה עניינים, שאלנו הרבה שאלות, לקחנו, רשמנו, חלקם שידרנו, חלקם לא הגענו לתוצאה סופית ומשוקללת. שאומרת כך, שימו לב, התוצאה סופית שהגענו לכאן ואין פה שום ערעור. רוב האנשים כאן בשוק בפתח תקווה אומרים שצריך לפתוח את החנויות יחד עם הכיתות א' עד ד' עכשיו עוד היום. משמע 65% אומרים לפתוח את כל החנויות היום, את העסקים הקטנים, לא לחכות עם א' עד ד'. 35% אומרים לא, בשלבים, ללכת בשלבים, כמו הממשלה שאומרת, לפתוח כדי לשמור על התחלואה, שלא תקפוץ, שלא יהיו כאן סגר שלישי. אז כמו שאתם רואים, 65% היו כאן בעד לפתוח גם את החנויות רחוב, ולא לחכות ולא להסכים למה שקבע הממשלה, לחכות לפחות עוד שבוע לגבי החנויות הקטנות. הם רוצים לפתוח את זה כבר היום. זו התוצאה כאן בפתח תקווה. מחר אנחנו נהיה עם שאלות חדשות, במקומות חדשים, בעניינים חדשים, בנושאים חדשים.
אז יהיו לנו תמיד משאל עם, 6:30, להתראות, ביי ביי.